סרטון לכבדי ראייה, פוסט פסק זמן מגיע לכל אחד מ-26.10.2008. שלום לכולם. נכון, בזמן האחרון הפגשתם אותי לא מעט. מי בחברות, מי בקריאת הפוסטים שפרסמתי, מי בתגובות שהגבתי לכל מי שביקש בוודאי ולעוד כמה על הדרך, מי בהזמנה למשחק הפיילוט של הבלוג התלת מימדי, מי באהבה, מי בחיבוק ותמיכה, אבל רק מי שרצה. אף אחד לא בכפייה. אז זהו, הגיע הזמן לקחת פסק זמן לתקופה ארוכה, 4 ימים, ואז אחזור עם המון אנרגיה, אמרו טובים, שאני נותן ללא הפסקה וזה נפלא, אבל כמו בכל דבר בטבע, אסור להפר את האיזון. צריך גם לעצמי. מי שנותן, צריך לקבל. אשתי האהובה מכולם, אותה אסור להזניח, עכשיו רק איתה לפנק 25 שעות ביממה. שמתם לב שאני מצאתי את השעה 25, בהזדמנות אספר לכם איכן. וזוג חבריי הטובים שהזמינו אותנו לבלות איתם, ואני שמח לבלות גם איתם. דודו, נשיקה, צוחק, חיוך, קריצה. כוכב ענק לכם, חבריי וחברותיי בקפה, שהותרתי אתכם לעבוד קשה בזמן שאני מבלה.